עמוס בוז'י, שלום רוזנפלד. רמת גן, אצטדיון וינטר. התחנה הבאה, מכון התקני, חיים לבנון. כולל בעלי מינוי, ביישומון ובכרטיסי האשראי. חיים לבנון.
איינשטיין, אהרון ברט. התחנה הבאה, קניון רמת אביב, רודצקי. זכרו לתקף את הרב-קו לפני כל נסיעה, כולל בעלי מינוי, ביישומון ובכרטיסי האשראי. ספר אלומות, רידינג.
בית ספר אלומות, רידיק. ורמת גן, אצטדיון וינטר. התחנה הבאה, בית ספר אליאנס, רידיק. נוסעים נכבדים, זכרו לתקף את הרב-קו לפני כל נסיעה, כולל בעלי מינוי, ביישומון ובכרטיסי האשראי. בית ספר אליאנס, רידיק. סמינר הקיבוצי, דרך נמיר. דרך נמיר, יהודה המכבי. נוסעים נכבדים, זכרו לתקף את הרב-קו לפני כל נסיעה, כולל בעלי מינוי, ביישומון ובכרטיסי האשראי.
התחנה הבאה, ביאליק, תובל. Thank you.
ביאליק, דרך אבא הלל.
השוטרת. כולל בעלי מינוי, ביישומון ובכרטיסי האשראי. סירקין, ביאליק.
כץ נלסון. נלסון, ויצמן, עיריית גבעתיים. נלסון, ויצמן, עיריית גבעתיים.
התחנה הבאה, ויצמן, ז'בוטינסקי, מועצת הפועלים. נוסעים נכבדים, זכרו לתקף את הרב-קו לפני כל נסיעה, כולל בעלי מינוי, ביישומון ובכרטיסי האשראי. ז'בוטינסקי, מועצת הפועלים. התחנה הבאה, ויצמן, רמב"ם. ויצמן, רמב"ם. התחנה הבאה, ויצמן, רמב"ם. נוסעים נכבדים, זכרו לתקף את הרב-קו לפני כל נסיעה, כולל בעלי מינוי, ביישומון ובכרטיסי האשראי.
ויצמן, ריינס, קניון גבעתיים.